שלום לכולם. במהלך הסיור שלנו היום אנחנו נבקר בסביבה הקרובה של אחד המבנים הגדולים ביותר שהוקמו בתקופה הקלאסית בעולם כולו. אולי מבנה המקדש והסביבה הפיזית הקרובה שלו הגדול ביותר שהיה קיים בתקופה הקלאסית. המקדש היהודי בירושלים, המקדש שהוקם מחדש בזמנו של הורדוס. מהמקדש עצמו לא נותר דבר, הוא נהרס בזמן הכיבוש של ירושלים בידי טיטוס, ובתקופות מאוחרות יותר חוסלו כמעט כל החלקים שנותרו מן המקדש הזה. אנחנו נבקר לא במקדש עצמו, למרות שאת צורתו פחות או יותר אנחנו מכירים מן הטקסטים הכתובים, אנחנו נבקר ונכיר את כל הסביבה שלו, את כל הלוגיסטיקה, את כל הצורה שפעלה מסביבו, באמצעות ביקור בחפירות הארכיאולוגיות האינטנסיביות בצורה בלתי רגילה, שנערכו מסביב להר הבית בחלקים הדרומי והמזרחי שלו. גם כאן מדובר במפעל גדול מאוד, מפעל חפירות גדול מאוד, אולי החפירות האינטנסיביות ביותר שנערכו בארץ עד אז, ואולי מאז ומעולם, שטח מאוד מאוד גדול, בשטח שנחפר מעט מאוד לפני שהחלו החפירות האינטנסיביות שלהם אני מדבר. אתם יכולים לראות את זה בתמונה שלפניכם. השטח של הר הבית לפני תחילת החפירות האינטנסיביות, כלומר לפני שנת 67, האזור הזה לא היה חפור לחלוטין. מעל פני השטח היה בניין אחד, בניין משרדים שהוקם על ידי הוואקף, וכך זה היה עד שנת 67. בניין המשרדים הזה פורק, והחפירות האינטנסיביות התחילו רק בשנת 1968. זה לא היו לגמרי החפירות הראשונות שנערכו באזור. כבר בשנות ה-50 של המאה ה-19 חפר שם צ'ארלס וורן, שעל המפעלים שלו ועל החפירות שלו אנחנו מתוודים בכל אחד מהסיורים שלנו בירושלים. צ'ארלס וורן היה חוקר בריטי, ארכיאולוג, והיה חלק מן החברה הבריטית לחקר ארץ ישראל. הוא ביקש לחפור בכל מיני מקומות בירושלים. השלטונות העות'מאנים לא התירו לו לחפור בשטח גדול, והוא חפר בפירים, בבורות או חורים או מנהרות שנכנסו, וניסה ללמוד ממספר רב יחסית של פירים כאלה, של בורות כאלה על מבנה השטח בירושלים. הוא חפר באזור ונזכיר אותו בהמשך. מאוחר יותר נערכו חפירות במאה ה-20, בשנות ה-50, נערכו גם חפירות בשנות ה-60 על ידי חוקרת בריטית בשם קטלין קניון, אבל החפירות האלה היו קטנות ביחס, התוצאות שלהם פורסמו מאוחר, למרות שלפעמים התוצאות של החפירות שלהם הוסיפו לנו בדיוק את החתיכה הקטנה שהייתה חסרה קודם. אבל החפירות הרציניות, הגדולות, האינטנסיביות במקום, התחילו בשנת 68, על ידי פרופסור בנימין מזר, אחד הארכיאולוגים הדגולים של התקופות המקראיות בעיקר, אבל גם תקופות מאוחרות יותר שפעלו בארץ. הוא היה גם נשיא ורקטור של האוניברסיטה העברית. בנימין מזר התחיל את החפירות בשנת 68, והחפירות שלו נמשכו עד שנות ה-80. עזר לו, סייע בעדו, יד ימינו, היה מאיר בן דוב שעבד יחד איתו, והמשיך במאמצי פרסום חלקיים גם אחר כך. מזר נפטר בשנת 95, אחרי סיום החפירות הגדולות, מה שמכונה חפירות הכותל, למרות שרובן לא התקיים בקרבה לכותל המערבי, אחרי סיום שלב החפירות הגדולות, היו גם כמה חפירות קטנות יותר, שנועלו על ידי אלת מזר, קרובת משפחתו של בנימין מזר, וחפירות אחרות נועלו על ידי רוני רייך, שהתארח בהמשך הסיור ויספר לנו הרבה על ממצאי החפירות שלו, ושל אלי שוקרון, ושל יובל ברוך ויעקב ביליג. יש לנו כמה וכמה חוקרים שעבדו באזור הזה מאז סיום חפירות הכותל הגדולות, והממצאים שלהם פרוסים כאן לפניכם. שוב, באחד משטחי החפירה הגדולים והמרשימים ומרחיבי הדעת בישראל, ואנחנו ננסה לפענח מה אלו החפירות בחכתן, כיצד נראו פני השטח בימי הבית השני, במאה הראשונה לספירה, ומה קרה להם מאז. כדי להבין את המפעל האדיר הזה,
של בניית בית המקדש השני בימיו של הורדוס, וכנראה גם אחריו, ונדבר על זה בהמשך, כדי להבין את העוצמה של הדברים האלה, נעלה לרגע ונתבונן בהר הבית מרחוק. נתבונן בו לרגע מפסגת הר הזיתים. תסתכלו על הרחבה כפי שהיא נראית ממרומי ההר. הרחבה שונה היום לחלוטין, אבל נדבר עכשיו באופן קונספטואלי. במרכזה של הרחבה הזאת רחבה שטוחה יחסית. יש בה מעט מאוד בניינים, היה בה מעט מאוד בניינים גם בימי הבית השני, ובמרכזה בניין אחד, שמי שבנה אותו רצה למשוך את תשומת הלב של כל מי שיסתכל על ירושלים מכל כיוון. ירושלים כולה בנויה ערים וגאיות, בניינים שיושבים זה על גבי זה, צפופים אחד ליד השני, והנה לפתע יש משהו רחב, פתוח, גדול, ובמרכזו הבניין שמי שתכנן אותו רצה למקד את תשומת הלב שלנו, למקד אותו אליו. זה המקום העיקרי, זה המקום המרכזי, זה המקום שהיה בית המקדש, וזה המקום של כיפת הסלע המוסלמית, שנבנתה במאה השביעית עם אותה קונספציה. עכשיו, כדי לייצר את הדבר הזה, כדי לייצר את השטח הפתוח העצום הזה, היה צריך ליצור משהו שהוא לא קיים באופן טבעי. אין רחבה טבעית כזאת, ודאי לא בירושלים. הורדוס לקח לכם את מקומו של בית המקדש הקדום, שהיה קטן בהרבה, ועמד על ראשה של גבעה קטנה יחסית, והרחיב את הגבעה הזאת פי כמה וכמה. הוא יצר טרפז ענק בגודלו, שיכול להכיל מאות אלפי אנשים. וכדי לבנות אותו, הוא יצר טופוגרפיה שלא הייתה קיימת בעיר, טופוגרפיה רחבה. אנחנו נבחן את היצירה של הטופוגרפיה הזאת. נבחן איך נבנו קירות התמך ענקיים שהפכו שלוחה, לא כל כך רחבה, הוטלולה משני צדדיה, איך הם הפכו אותה לטרפז עצום בגודלו, שטוח וריק מבניינים, ורק בניין אחד במרכז. אז תסתכלו על הדבר הזה, תסתכלו עליו איך שהוא נראה בימי הבית השני, תסתכלו איך הוא נראה עכשיו בדגם של הדבר הזה בהולילנד, ואתם יכולים להשוות בין השניים ולראות למה התכוונו הבונים שבנו את הדבר העצום הזה. לפני שנשאל את עצמנו, נשאל את עצמנו למה, וניתן לעצמנו תשובות שהן לא רק תשובות אסתטיות, אני רוצה שאנחנו ניגש לרגע ונתבונן בקירות התמך עצמם. בקירות העצומים שהופכים את השלוחה הזאת לטרפז ענק. אנחנו מדברים על קירות בגובה אדיר ובעוצמה אדירה. תסתכלו בתמונה הזאת, תראו כמה גדולים, כמה גבוהים הקירות, כמה עצומות האבנים שנגררו, ועוד נדבר על זה בהמשך. כמה גדול המפעל הזה שיועד לבנות שטח שהוא המתחם המקודש של ירושלים. עכשיו, למה הורדוס עשה את הדברים האלה? יש לזה הרבה סיבות. את השאלה הזאת נפנה קודם כל למי שמזוהה יותר מכל עם החפירות בירושלים במשך העשורים האחרונים, את חברנו רוני רייך, שיסביר לנו עכשיו למה לדעתו נזקק הורדוס למפעל העצום הזה. הורדוס הרחיב את הר הבית. אז אתם מוצאים בספרות אזכורים, לא של ארכיאולוגים דרך אגב, אבל היסטוריונים, פסיכולוגים וכולי, שקושרים את ההרחבה העצומה הזאת, כי היה שם הר בית גדול כשלעצמו, שקדם להורדוס, רק 250 על 250 מטר, שהוכפל בגודל שלו. זה כבר היה מספיק גדול, כן? אז אמרו, לא, הוא היה מגלומני, וזה לא היה לו מספיק גדול, הוא רצה לעשות משהו סופר גדול. כיאה או בהתאמה לכל משהו, דברים אחרים שהוא עשה בארץ. אני לא מקבל את זה. מגלומניה אין כאן. זה גדול, זה אפילו
סופר גדול, אבל זה נעשה עבור משימה מסוימת, עבור מטרה מסוימת. והר הבית הזה הוא מקום מקדשו של אלוהי ישראל, המקדש עמד באמצע שם באיזשהו מקום. יהדות היא לא רק אמונה מונותאיסטית, היא מתירה גם רק מקום פולחן יחיד. אין את זה בעולם היווני-רומי. כן? יודע מה, אתונה, רומא מלאות במקדשים, אבל לעולם היהודי הותר רק מקדש אחד ויחיד, בוודאי בתקופה הזאת, ולכן מתפתחת כאן התופעה בין היתר של עלייה לרגל. אנשים באים לראות את אלוהי ישראל בביתו. משהו אין זה. עלייה לרגל בממדים האלה הייתה קיימת לפני תקופת בית שני? יכול להיות שכן. באו למקדשים, אבל לא בסדר גודל כזה. הפסוק 3 פעמים כל זכוכה, כן. לא, אבל יש לנו גם אמירות שנאמרות כאילו כבדרך אגב, למשל בסיפור של חנה שעולה, הם עולים מימים ימימה למשכן שעוד היה אז בשילה, כשהיא אחר כך מקדישה את שמואל למקדש וכולי. כן, אבל פה זה הפך לעניין, אנחנו גם רואים את זה מבחינת הממצא בשטח וכולי, למספרים מאוד מאוד גדולים של אנשים שמגיעים, הם מגיעים כל הזמן, אבל בעיקר בשלושת הרגלים, ובפסח במיוחד, מפני שבפסח זה מדובר בכמה עשרות אלפי אנשים, שמביאים, אני מדבר על סדרי גודל, אני לא יודע בדיוק כמה היו, כן? אבל שמביאים בסך הכל כמה אלפי כבשים. אלפי כבשים לירושלים, להישחט פה בהר הבית, אחרי צהריים אחד. ומי שרוצה פעם לקבל מושג, שיועיל וילך לראות את זבח השומרונים בהר גריזים. בפעם האחרונה שהייתי שם, ספרתי 35 כבשים, שהם שחטו בשביל כל העדה שלהם. והם צריכים לאכול את הכל באותו לילה וכו'. כן? ופה מדובר על עשרות אלפי אנשים עם אלפי כבשים. בשביל זה צריך מקום גדול, ואני חושב שלצורך זה הוא מגדיל את הר הבית בצורה כזאת. אין לזה תקדים, א', זה המתחם הכי גדול, המקודש בעת העתיקה, בעולם ההלניסטי-רומי, ואין תקדים כזה של הגדלה, של הרחבה של מתחם הר בית, פי 2 בגודלו. אם באתונה היה, אם המתחם שם של, אני לא יודע מה, אתנה לא היה מספיק, היו בונים עוד מקדש. כן? היו בונים עוד 2 מקדשים באיזשהו מקום אחר בעיר או משהו כזה. לא הייתה שום מניעה לך. בנוסף לדברים שאמר רוני, אני רוצה להזכיר דברים שאמרנו בכיתה. 1. אנחנו מדברים בעולם, אנחנו מדברים בירושלים, שבה יש מאבק איתני בין האנשים ששומרים על האמונה היהודית והפולחן היהודי ומה שקורה במקדש, למרות השינויים שעברו את מה שקורה במקדש במאה השנייה לספירה, שומרים עליהם בכל כוחם ובכל אמונתם. זה צד אחד. הצד השני, יש גם את המתייוונים, את הגלובליסטים של אותה תקופה, את האנשים שרצו להרגיש חלק ולהיות חלק מתוך התרבות התוססת, הבינלאומית, המתקשרת בינה לבין עצמה של העולם ההלניסטי. הורדוס ניסה לפשר, כשיזם את המפעל הזה, ניסה לפשר את הדברים האלה ככל יכולתו. לבנות את המקדש שישאיר את כל העולם כולו פעור פה, את כל העולם ההלניסטי. לבנות מקדש שכמוהו אין. המקדש עצמו, הוא לא יכול לבנות אותו מעל גודל מסוים, ישנם מקדשים גדולים ומרשימים יותר בעולם הקלאסי, המקדש עצמו. אבל כל המתחם המקודש, מה שמכונה בלשון היוונית, התמנוס, כל המתחם המקודש הזה, כמוהו אין. הורדוס רצה להיות גם המלך ההלניסטי הכי גדול, הוא מצד שני, בזמן שהוא בנה את כל המערכת המדהימה הזאת, הוא הותיר את מלאכת החידוש והשיפוץ והקמה מחדש של המקדש בידי הכהנים. זאת אומרת, הוא
גם אכל את העוגה וגם השאיר אותה שלמה. הוא גם הגדיל את העוגה 10 מונים והשאיר את הדובדבן באמצע. אז זה דבר אחד שאנחנו גם שוחחנו עליו כשהיינו בשיעור, ויש גם דבר נוסף שאני חושב שכדאי לתת עליו את הדעת. עוד פעם. וגם עליו דיברנו בכיתה. בית המקדש בירושלים הוא גם מקור מעלייה לרגל. הוא גם מקום פולחן, אבל הוא גם מפעל לוגיסטי כמעט חסר תקדים. והמפעל הלוגיסטי הכמעט חסר תקדים, אני אטען את זה שוב ושוב, מבוסס ויכול להתקיים רק בזכות אספקה של מים. האספקה של מים היא של מים זורמים. המים הזורמים מגיעים לירושלים מנקודה מסוימת, ואינם יכולים להגיע משום נקודה אחרת. רק מעיין אחד באזור ירושלים מספיק גדול כדי לספק מים גם לירושלים, והוא יותר גבוה מירושלים מבחינה טופוגרפית, זה מעיינות הערוב והביער בהר חברון, לא רחוק מגוש עציון של היום. למעיינות האלה יש גובה נתון, מהם הם זורמים בגרביטציה, הם זורמים בכוח הכבידה שמגיעים לירושלים. ככל שאנחנו מרחיקים את מקום ההגעה שלהם להר הבית, אנחנו מרוויחים עוד קצת גובה. עוד קצת גובה לרחצה, עוד קצת גובה לתוארה, עוד קצת גובה לכל הדברים האחרים. מנקודת ההגעה הזאת שאנחנו עוד נדבר עליה, היא אולי בקשת וילסון, אולי במקומות אחרים, נדבר עליה בהמשך הסיור. מנקודת ההגעה הזאת מתפצלים המוני צינורות קטנים שמזינים בורות מים עצומים, שמאפשרים רחצה של נהרות הדם שנשפכים כל יום, ובוודאי בחגים הגדולים, כתוצאה מהקרבת קורבנות. נקודת ההגעה של המים היא שקובעת את גובה, נקודת ההגעה של המים והצינורות שמתפצלים ממנה, הם שקובעים את גובה הרחבה האידיאלי כדי להביא מים לכל אחד מפינות העיר. וככל שאנחנו מתרחקים מן הגבעה המקורית, ככה אנחנו מרוויחים גובה, ואנחנו יכולים להביא את המים קרוב ככל האפשר למזבח שבו ניגר הדם, שבו מוקרבים הקורבנות. זאת אומרת, יש לנו כאילו שתי נקודות נתונות. יש לנו את קודש הקודשים והמזבח, מצד אחד, בעיקר מזבח, כי זה, לשם צריכים להגיע מים. ויש לנו את מקור המים שהוא בערי חברון. שני הדברים האלה הם קבועים, אי אפשר להזיז אותם, אי אפשר לשנות אותם, אי אפשר לשנות קודש הקודשים, אי אפשר לשנות את אבן השתייה, זה מאלוהים. אי אפשר לשנות את הגובה של המעיינות, זה מאלוהים ולא יהיו משיבות באותם ימים. עכשיו אתה יכול להביא את זה בגרביטציה. בגרביטציה על כל קילומטר צריך להיות איזשהו שיפוע מסוים. עכשיו, אתה לא יכול להעביר את זה בקו ישר, אתה חייב ללכת לאורך הגאיות שיש מירושלים, מהמקור ועד לירושלים, וכל הזמן אתה מפסיד גובה. כל הזמן אתה מפסיד גובה. אתה מוכרח, כי אחרת המים לא יזרמו, אם זה יהיה באותו גובה, הם יישארו סטגננטיים. אתה יכול לקחת את מינימום הגובה, אבל גם המינימום הגובה אתה מפסיד גובה מסוים על כל קילומטר. וכשאתה מגיע להר הבית, אם אתה מרחיק קצת את הנקודה שבה המים מגיעים למשטח של הר הבית, אתה מרחיק את זה כמה עשרות מטרים. כבר הרווחת כמה וכמה סנטימטרים, והרווחת את זה לכל שטח הר הבית כולו, שגם הוא צריך להיות מאותה נקודת אפס, צריך להיות בשיפוע מסוים כדי שהמים יזרמו ממנו, ואתה יכול להרוויח עוד כמויות של מים שיכנסו לבורות מים ולדברים אחרים. הדברים האלה הם לא כל כך ברורים אולי מבט ראשון, אבל הם מכוונים אותנו לנקודה עיקרית שאליה אני רוצה להתייחס היום. מעבר להיבט הפולחני שרוני דיבר עליו, מעבר לחשיבות של ירושלים כמקום הפולחן, מעבר לפיאר, ליחסי הציבור העצומים שהורדוס עשה לעצמו, מעבר לזה שהר הבית הוא צריך להיות הגדול ביותר בעולם, יש לנו כאן עסק עם מפעל לוגיסטי אדיר, שהמתכננים שלו היו צריכים להשיב על שורה שלמה של שאלות. שאלה ראשונה, איך אנחנו מקיימים את הפולחן? איך אנחנו שוטפים את מקום הפולחן? איך אנחנו משלימים עם חוקי התוארה המסובכים, הכמעט פסיכיים שהתפתחו בירושלים בימי הבית השני? איך אנחנו מביאים המוני בני אדם, כשיש אנשים שאסור להם לגעת באף אחד אחר, כי הם קדושים וטהורים יותר ונוגעים בכל מיני דברים שקשורים באלוהים. אנחנו צריכים לשלוט
מי שמתכנן את זה. צריך לשלוט במערכת הכניסות ומערכת היציאות. צריך לדאוג להכנסת בקר וצאן וכל הקורבנות, וצריך לשלוט בהכנסת כמויות של מים, וצריך לשלוט בהוצאת המים המזוהמים והוצאת הניקוז. כל הדברים האלה, הם חייבים בתכנון מראש. זה לא רק משהו פולחני. זה כמו לתכנן אצטדיון אולימפי. אולי אפילו יותר מסובך. זה משהו שדורש הרבה מאוד נקודות תכנון. נקודות התכנון הראשונה שהזכרתי זה מאיפה נכנסים המים, ועוד מעט אנחנו נדבר על מאיפה הם יוצאים. אבל בסך הכל אנחנו נדבר, כיוון שאנחנו מדברים על המסביב של הר הבית, אנחנו נדבר קודם כל על הלוגיסטיקה של כל העניין. ולפני הכל, ולפני הכל, אנחנו צריכים לדבר על הלוגיסטיקה של הבנייה עצמה. אם אתה בונה, לוקח הר קטן ובונה לו חומות תמך כל כך גדולות וכל כך נרחבות מסביב, כל מי שבנה אי פעם טרסה בהרי יהודה או בכל מיני מקום אחר יודע, אם אתה ממלא מעבר לטרסה, ממלא באדמה, כשירד גשם הוא יספיג את האדמה, האדמה תתנפח ותלחץ כך על הקירות, שהקירות בסופו של דבר יתמוטטו. אתה חייב או לאפשר יציאה של המים בפתחי ניקוז, במרחקים גבוהים ובכמות מספקת, זה מה שעושים בטרסות קטנות, ובמפעל בנייה עצום כזה נדרשו פעולות אחרות. ומהן הפעולות האחרות האלה? אחד, הרחבה כולה מרוצפת ובגובה אחיד. הגשם לא נספג באדמה, מנפח אותה וגורם להתמוטטות הקירות. הגשם נאסף ומוכנס לכמות עצומה של בורות מים שיש לנו בהר הבית. הבורות האלה הם ענקיים, יש לנו תיאורים מכל התקופות. כשאחד התיאורים החשובים ביותר של הכיבוש הצלבני של ירושלים, בסוף המאה ה-11 לספירה, מתאר אנשים שנופלים לתוך בורות המים וטובעים בהם מרוב שהם גדולים ועצומים בורות מים ענקיים שהיו בהר הבית. אז קודם כל, במקום לתת למים להיספג, אוגרים אותם בכמות עצומה הגדולה ביותר בירושלים של בורות מים שנמצאת באזור של הר הבית. הר הבית כולו הוא חלל עצום שחלק גדול ממנו מלא בבורות מים, מתחת לפני השטח. עכשיו, כדי לקיים את החלל הזה, או את החללים האלה, וכדי לקיים את הריצוף הזה מעליהם, כבר בזמנו של הורדוס, בונים כמרונות, מערכת כמרונות עצומה שתומכת בריצוף של הר הבית, בגג של הכמרונות מצד אחד, ואינה מאפשרת הכנסת האדמה והניקוז שלה והלחץ שלה על הקירות מצד השני. אנחנו יכולים לראות את זה למשל כאן, תסתכלו. זה אחד החללים האלה. החלל הזה מכונה בימי הביניים אורוות שלמה. הכמרונות שאתם רואים כאן הם לא הכמרונות המקוריים. הם שוחזרו ושופצו במהלך הדורות, וגם בשנים האחרונות, כשהחללים האלה הפכו להיות למה שהמוסלמים בירושלים קוראים המסגד המרואני. אבל אם אתם מסתכלים על הכמרונות האלה, אנחנו נמצאים כאן, במקום הזה, מתחת לרצפה של הרחבה של הר הבית. ואנחנו יכולים להבין שכל מה שנמצא מתחת הוא בעצם חלול. האמצעי השני שעושים הוא שימוש באבני ענק. אבני ענק שאפילו אם הכמרונות יתמוטטו, ואפילו אם יום אחד זה יתמלא באדמה, האבנים שתומכות בהר הבית הן כאלה, שקשה למוטט אותם. קשה לייצר עוצמה כזאת, עוצמה מתוך ההר, שתוכל למוטט אותם כלפי חוץ. חלק מהאבנים הם בגודל של אוטובוס. 3 מטר, 14 מטר אורך, 3 מטר עומק. זה אבני ענק, המשקל שלהם מגיע למאות טונות. יש לנו אבנים ענקיות שתוכננו ויובאו במיוחד לעניין הזה. יש לנו מחצבות מיוחדות שנחצבו, ואבנים גולגלו במדרון עד שהגיעו למקום שבו הן נמצאות. נפנה לחברנו רוני רייך. אם זה נעשה במחצבה, במרחק של נניח קילומטר מפה, מערת צדקיהו, משהו כזה, גלגלו הנה, פרקו פה את שני
הגלגלים האלה, שלחו אותם על עגלה בחזרה, כי העץ לא שוקל הרבה, שלחו אותם חזרה על עגלה למחצבה, ואחרי הצהריים מביאים עוד אבן, וצריך לארגן את העבודה בצורה כזאת, ולכן זה בוודאי בר ביצוע. פה היה לנו מנוף, זה כבר 15 שנה שכבר צריך לשחזר אותו מחדש, החבלים קרועים וכו', אבל מנוף עם כננות וגלגלת תלויה, הגלגלת מחלקת את הכוח הדרוש לשניים, אני כבר לא זוכר, אני חושב 8 אנשים הצליחו, יש מונחת שם אבן של 1.5 טון בערך, לעלות אותה, להוריד אותה בלי בעיה. וזה בלי להיות מיומן, בלי להקפיד על זה שכולם ימשכו באותו זמן וכו'.